זה היה נפלא, באמת, מאוד נהנינו. אתם כישרונים ברמות. האישיות שלך מקרינה כזה מן רוגע ויופי שזה נהדר. תודה רבה. היה מאוד מעניין, מאוד יפה, מאוד מרשים. והשילוב עם הפנטומימה והפעלה של הקהל, זה יוצא מהכלל. הופעה מדהימה של שניכם. היה ממש תענוג וכיף לשבת, לראות אותו בהופעה ולשמוע אותך בנבנה. היה מקסים, היה נהדר, הרפרטואר היה ממש נחמד. מנגנת נפלא, מרגישים שנולדת כישרונית. מרגישים את זה בנגינה, בקצב, ביופי של הנגינה. תודה. ממש נכנס ללב. תודה רבה. מרגיע מאוד, יפה מאוד, ומלודי מאוד, ומדבר לנשמה. זה לא רק שמדבר לנשמה, זה מראה על כישרון גדול מאוד. דפנה, אני רוצה להגיד לך שאתם שדרגתם את המסיבה לאין ארוך. רואים שאת נהנית כשאת מנגנת, את לא עושה את זה סתם, והחיוך שלך משגע. תודה רבה. היה יוצא מהכלל, ואת היית נהדרת, נהדרת. נכון, תודה רבה.